מה המצב חברים? כאן מר וורד, והיום אנחנו בסרטון חדש של רייטינג לשחקנים בפיפא 18 שהיא עוד לא יצאה. אז השחקן הראשון שיש לנו מדורג מ-31 עד 40 זה אריקסן, סליחה על האנגלית שלי, הוא 87 רייטד, הוא פשוט שחקן ענק. עכשיו נעבור לשני. וידל 87 רייטד, קלף מטורף, הוא ירד 2 רייטינג מהפיפא או אחד, יש לו 4 כוכבים, סקיל ופוט שזה בעיטות 4, שזה פשוט קלף חזק בטירוף. אז תשתדלו לבעוט איתו ברגל ימין כי זה הרגל החזק שלו. ועכשיו אנחנו עם השחקן הבא שזה מרסלו על הרייטינג מריאל מדריד, שחקן מטורף, 4 סקיל מוד, 4 בעיטות, ותהיו איתו ברגל שמאל. כן, והוא יחסית גבוה, אפשר להגיד. השחקן הבא שלנו הוא קוואני, אדיסון קוואני, שחקן פשוט מטורף. הוא יכול לבעוט עם 2 הרגליים, הוא בעמדת השפיץ, והוא עלה ב2 רייטד, שזה סבבה. עכשיו, השחקן הבא שלנו יש לנו זה פול פוגבה. ירד ברייטד או 2, אבל קלף מטורף. תראו את הסטטים, 5 סקיל מוד, 4 בעיטות, רגל ימין, פשוט קלף מטורף. ממליץ לכם לשחק, הוא לא עולה כזה יקר באונליין. הקלף הבא הוא קנטה. אז קנטה, קלף שאני מאוד מאוד אוהב, אני משתמש בו הרבה. הוא שחקן טוב, הוא לא כל כך זקן. כן, הוא לא ממש זקן. הוא גם לא עולה הרבה אם אתם פותחים עם קבוצה. הוא עולה, אפשר להגיד, 12 עד 20 אלף. נעבור לשחקן הבא שלנו. לא, וראטי, קלף מטורף. אני חולה על השחקן הזה. הוא בועט ברגל שמאל ויש לו הרבה פוטנציאל, הוא צעיר. הוא בשנה צעיר מקנטה והוא קלף מטורף. השחקן הבא שלנו הוא בואטנג. בואטנג ירד ברייטד 1, 2 סקיל מוד, זה בסדר כי הוא הגנה, 4 בעיטות שזה מצוין, רגל ימין. אז חברים, אם אהבתם עד עכשיו תנו ואנחנו עם השחקן הבא שהוא אוזיל. אוזיל ירד ברייטד 1, 4 סקיל מוד, 2 כוכבי בעיטות. הוא פחות, אני לא חושב שהוא כל כך טוב בפיפא 18, בפיפא 17 הוא היה הרבה יותר טוב. הוא ברגל שמאל, ונלך לשחקן הבא. אובלק עליו ברייטד 1, 1 סקיל מוד, זה שוער, אתם יודעים, 3 בעיטות שזה מצוין לשוער, רגל ימין. אני ממליץ מאוד להשתמש בו, שחקן מטורף, הוא בן 24. וכן, אין עוד קלפים שאני יכול להראות לכם. יש. וזה היה הסרטון של היום. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.